אני אומר, גם אם הוא בטוח שיהרגו אותו, הוא יכול... ואני אומר שכשהוא אומר שהוא מפחד שיהרגו אותו, תוך כדי זה, הוא חושב שלא בטוח, שלא מוכרח שהוא יפחד שיהרגו אותו. הסיבה פשוטה, כי אם הוא היה בטוח, אז הוא מתחם לזה. אם הוא היה בטוח ב-100%, אז הוא מתחם לזה. למה? אם הוא היה בטוח... לא, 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 למה? אם הוא היה בטוח ב-100% שהוא מפחד, אז הוא היה מפחד, 100%. זה לא חושב לא 100%. אם אתה 100% מפחד, אז אתה לא מפחד. למה לא? רגע, למה לא? זה 100% כפור חמלה בזה, אז אין לך שום הבדל משום דבר. 100% אתה... אם אתה ב-100% מפחד, אתה לא מרגיש את הפחד הזה. למה לא? כי זה אותו דבר באותו נעין רוח, אם אתה 100% מפחד... מה שאתה אומר זה נכון, תקשיב, אבל אתה צריך להבין את מה שאתה אומר. כזה, אני לוקח את האנלוגיה. רגע, לפני כן, אני רוצה לפני שאנחנו זה. קודם כל, לבדם לנקודה, אני לא אומר שהוא לא בטוח שיהרגו אותו. אני אומר שגם אם הוא בטוח שיהרגו אותו, אם הוא מרע לי מזה שאני מפחד שיהרגו אותי, זאת אומרת שבתוכו באותו רגע הוא מבין שלא מחויב שיהיה לו רע מזה שהוא לא רוצה שיהרגו אותו, אלא הוא אפילו יכול להיות לו טוב מזה שהוא, רוצה ש... מזה שהוא לא רוצה שיהרגו אותו. יכול להיות לו טוב מזה שהוא לא רוצה שיהרגו אותו ושמנסים להרוג אותו. מזה עצמו יכול להיות לו טוב. ואני אומר שככל שיותר רע לו מזה שהוא מפחד, ככה איזה סימן שהוא יותר חושב שהוא יכול לא לפחד. שזה מעניין מה שאתה אומר. עכשיו תסביר. עכשיו זה פשוט. למה זה פשוט? מאוד פשוט. תראו, בן אדם אומר אני לא רוצה שיהרגו אותי. אוקיי? בוא נלך על הלא רוצה שיהרגו אותי. לא על המפחד. לא רוצה שיהרגו אותי. כשבן אדם אומר אני לא רוצה שיהרגו אותי, מה הוא בעצם אומר? הוא אומר אני רוצה לחיות. זאת אומרת שהוא בראש שלו הוא יכול לדמיין את עצמו חי. יכול לדמיין את עצמו שהורגים אותו, אבל אני לא רוצה שהורגים אותי, אני רוצה שאני אחיה, נכון? עכשיו, אם הוא לא יכול לדמיין שהוא חי, הוא היה יכול לא לרצות שיהרגו אותו? לא. בוא לא נלך על ההרגות, בוא נלך על הלמות. אם בן אדם לא היה יכול לדמיין שהוא, את זה שהוא ממשיך לחיות, הוא היה יכול להגיד, אני לא רוצה למות? לא. כי מה זה לא רוצה למות? פירוש שאני רוצה לחיות. אבל אם אתה לא יכול לדמיין את עצמך חי אחרי גיל 30, אז איך אתה יכול להגיד אני לא רוצה למות בגיל 30? נכון? כן. מה זה אומר? תסבירי את. מה זה אומר? שאם הוא לא יכול לדמיין את זה שהוא יחיה, בכלל אין לו את זה בדמיון, אז הוא לא יחשוב על זה, בכלל אין את האופציה. ואז הוא לא יכול להגיד אני לא רוצה למות. נכון, הוא לא יגיד את זה. נכון, זה הגיוני? עד כאן? פספסתי פה. אם בן אדם... בדמיון שלו, בממורי, הוא מסוגל לדמיין את עצמו חי עד גיל 30. הוא לא יכול לדמיין את עצמו חי בגיל 31. לא, אז הוא נגמר. רגע, רגע. אז האם יכול להיות שבגיל 20 הוא יגיד, אני לא רוצה לבוא בגיל 30? בגיל 20 הוא... כן. עוד פעם. אם בן אדם בקומפיוטר, יש לו לימיט. שהוא יכול לדמיין את עצמו חי בגיל 10, 20 ו-30 עד 30. הוא לא יכול במחשבה שלו להכיל... את זה שהוא יחיה בגיל 30 ושנייה. נכון. האם שייך שבן אדם כזה, בגיל 20, יגיד שהוא בגיל 20, שהוא יגיד אני מפחד למות בגיל 30? אני לא רוצה למות בגיל 30. לא, הוא לא יכול לחשוב על זה. אבל מה הוא לא יכול לחשוב? בגיל 30, אין לו את האופציה הזאת. מה אין? אין לו את האופציה של מה? לחיות. להבין. כדי שאתה לא תרצה משהו, כדי לא לרצות משהו, אתה צריך לרצות את ההפך. נכון. וכדי לרצות את ההפך, אתה צריך להיות מסוגל לחשוב על ההפך. נכון? אם אתה לא מסוגל לחשוב על ההפך, איך תרצה אותו? זאת אומרת, שאם אתה אומר, אני לא רוצה למות בגיל 30, זאת אומרת שהוא חושב שהוא יכול לא למות בגיל 30, יכול לחיות אחרי גיל 30. עכשיו בוא נלך על האנלוגיה של המפחד. זה אותו דבר. אם בן אדם אומר, רע לי מזה שאני לא רוצה שיהרגו אותי. סגל, בן אדם רודף אחריך, אתה לא רוצה שהוא יהרוג אותך, עד כאן אנחנו בסדר, אבל בן אדם אומר, רע לי מזה שאני לא רוצה שהוא יהרוג אותי. אני לא מסוגל להכיל את זה שאני לא רוצה שהוא יהרוג אותי. עכשיו, זאת אומרת, שמה הוא חושב? שהוא יכול לא להכיל את זה. שהוא יכול כן להכיל את זה. שבן אדם אומר, בן אדם אומר ככה, אני לא רוצה למות, פירושו שהוא חושב שהוא יכול לחיות. שבן אדם אומר, אני לא רוצה את זה שאני מפחד מכך שרוצים להרוג אותי. הוא בעצם אומר, אני רוצה לא לפחד מכך שרוצים להרוג אותי ושאני לא רוצה שיהרגו אותי. בן אדם עכשיו רוצים להרוג אותו. הוא אומר, אני לא רוצה שיהרגו אותי. עד כאן אנחנו בסדר. עכשיו, למה הוא אומר, אני לא רוצה שיהרגו אותי? כי הוא חושב שיכול לחיות. עכשיו, בוא נלך עוד צעד נוסף. עכשיו, הוא אומר, אני מרגיש רע מזה שאני לא רוצה שיהרגו אותי ושמימים עליי להרוג אותי. ושיש אופציה שאני יהרגו אותי. עכשיו, כשבן אדם אומר, רע לי ממשהו,
זה בעצם אומר שהוא חושב שיכול להיות אחרת. נכון. כי אם הוא לא היה חושב שיכול להיות אחרת, אז הוא לא היה יכול למצוא את האחרת, וככל שהוא ממש רע לו, זה אומר שהוא ממש רוצה את ההפוך. זה אומר שהוא ממש חושב שההפוך יכול להיות. אבל הוא לא יודע איך. לא, רגע, רגע. והוא לא יודע איך, ויכול להיות שאין אפשרות. יכול להיות שגם אין אפשרות. אבל הוא משוכנע שיש אפשרות. אחרת הוא לא היה פוחד, לא היה פוחד. נכון, אם הוא היה אומר על זה. אחרת לא היה לו רע. רגע, רגע, אני לא אמרתי שיש אפשרות, ולא אמרתי שהוא יודע איך. אמרתי על העיקרון. זאת אומרת שאם בן אדם אומר, תקשיב, מאוד רע לי, ואני חושב שמחויב שיהיה לי רע, זה לא נכון. כי אם היית חושב שמחויב שיהיה לך רע, לא יכולת לחשוב על ההפך, ואז לא לך רע. אז אם אני מתמצא בכל מה שעושים עכשיו, כשאני אומר רע לי... רגע, רגע, וזה לא אומר שיש פתרון, וזה לא אומר, זה אומר שאתה לעצמך תבין שאתה לא באמת חושב שמחויב שתישאר עם הפחד. אז תמיד, הבנתי. כשאני אומר רע, זאת אומרת, אני חושב שיכול להיות יותר טוב. אחרת. אחרת. וכשאני אומר טוב לי, אז אני מבין שיכול להיות לי רע. כאילו הפוך. נכון. זאת אומרת, זה כאילו הניגוד שלו. זאת אומרת, כי אם היה לי רק טוב, לא מבין. אם היה לי רק רע, לא מבין. רע לי, כי יכול להיות יותר טוב. וטוב לי, כי יכול להיות יותר רע. כאילו פחות טוב. כל הרע בעצם זה אומר שבגלל האפשרות שיכול להיות לך טוב. לא, בגלל שאתה חושב שיכול להיות אחרת. אתה חושב שיכול להיות אחרת. נכון, כאילו. אני חושב שאתה נכון. הבנתי נכון, כאילו. הבנת נכון, אבל אני רוצה עוד פעם להתמקד בנושא הספציפי. כאילו פחד? אם בן אדם אומר, כן, אני רוצה, בוא נכניס את זה לתוך מקרה ספציפי. אם בן אדם אומר, רע לי מכך שקורה משהו, הוא בעצם אומר, אני רוצה שלא יקרה את המשהו. כשהוא אומר, אני רוצה שלא יקרה את המשהו, זה אומר שהוא חושב שהמשהו הזה יכול לקרות. אם הוא לא חושב שזה יכול לקרות, הוא לא יכול לחשוב, אם אתה יכול לדמיין את זה, זה אומר שזה אופציה. אם לא היית יכול לדמיין את זה, לא היית יכול לרצות את זה, אז לא היה לך רע במה שיש לך עכשיו. זה כאילו מה שאתה אומר עכשיו, שאתה לא יכול לדמיין, זה לא יכול לראות, זה כאילו אתה הולך לאחדות, כאילו סתם דומה. כאילו לאין כלום. זה לא, אין לך שום כלום, אתה לא יכול לחשוב את זה, אתה יכול לראות את זה, אתה לא דמיין. זה גם נכון, והוא אומר בקצה האחרון, כשאתה חושב שהכל אחד, אז אתה לא יכול לחשוב הפוך, אז אין לך שום בעיה. זה גם נכון. לא, אבל אני רוצה אז עוד פעם להיכנס לעניין. בן אדם אומר, אני לא רוצה שיהרגו אותי, מוכרח שהוא חושב שקיימת אפשרות שלא יהרגו אותו. נכון? כן. אבל בן אדם שאומר, אני לא רוצה לפחד מזה שרוצים להרוג אותי, זאת אומרת שהוא בעצם חושב שקיימת אפשרות שהוא לא יפחד מזה שרוצים להרוג אותו. כי אם הוא לא היה חושב שיש אפשרות שהוא לא יפחד, אז הוא לא יכול לרצות את זה. אז הוא לא יכול להיות לו רע מזה שהוא מפחד. זה לא יכול להגיד שאין אפשרות. ולכן, אין דבר כזה שבן אדם יגיד, תקשיב, אני חווה שמחויב המציאות שהמצב שלי יימשך. ככה. איך תסביר את זה לבן אדם שונה? רגע, רגע, רגע. כי אם אתה חושב שמחויב שזה יהיה ככה, אז לא יכולת לחשוב על ההיפוך של זה. אז לא יכולת לרצות את ההיפוך של זה. אז לא היה לך רע עם זה. זה היה לך פחד. זה היה לך פחד. פוטנציאלים הקטנים האלה, בסיימים לב. לא, אני רק אומר, תגיד את האמת לעצמך. לא, זה יפה. זה כאילו נותן לך, זה משהו יפה מה שאמרת עכשיו. עכשיו, זה משהו שכל אחד, עכשיו גם ממה שאני אומר זה לא נכון נגיד, אבל כל אחד שיתבונן לתוכו יראה שזה ככה זה. למרות שמה שאני אומר זה לא נכון, למה זה לא נכון? כי מצד השכל הגדול, יכול להיות מצב שאתה לא תחשוב על ההיפוך, אף על פי כן תפחד מזה. לדוגמה, מצד האחדות, אני גם מבין שזה אחד, שאין איזה היפוך, ואף על פי כן, אני, יש לי טוב ורב. כי בסוף, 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 אתה יכול להיות על שניים. גם על הכל תגיד לך. אתה יכול גם לא להיות מסוגל לחשוב על ההיפוך של הדבר, ועדיין לרצות שהדבר ישתנה. כי אין לנו הבדל בין אחדות לנפרדות. בסוף, אתה גם יכול להגיד, אין אצלי הבדל, ואני אפילו לא מבין מה ההפך של זה, ואף על פי כן אני רוצה שיהיה אחרת. שזה בסוף התשובה לשאלה שלך. כן, עכשיו רגע, עכשיו לאיפה הגענו? בעצם לאיפה הגענו? אנחנו רק כדי שנסכם. למה הגענו? אחר כך נמשיך את זה עוד המשך. מה דיברנו? דיברנו ככה, שיש דבר כזה שנקרא אפשרי, ויש דבר שנקרא מחויב, ושום דבר לא מחויב, הכל אפשרי, כי כל דבר יכול להיות אחרת. אמרנו שהטוב והרע קיים רק כאשר אתה אומר, אני חייב שאפשרות כלשהי תהיה קיימת, כי אז שייך טוב ורע. ואמרנו שאם בן אדם רע לו ממשהו, זה בעצם סימן שהוא חושב שיכול להיות אחרת. אם הוא אומר, רע לי מאוד ממשהו, יש כאלה אנשים שיושבים, אומרים, רע לי ואני בטוח שמשיך להיות לי רע.
אם היית בטוח שמשיך להיות לך רע, לא היית יכול לחשוב שיהיה לך טוב, אם לא היית יכול לחשוב שיהיה לך טוב, לא היית רוצה לשנות, אם לא היית רוצה לשנות, לא לך רע. זה סתם מגומה, עוד שקר שאתה משקר את עצמו. מה? עוד פעם? זה עובד גם על הטוב. שמה? אם מישהו אומר, נורא טוב. זה מה שהוא חושב, שיכול להיות לא רע. נכון, אנחנו מסכים. כן. עכשיו, רגע, רגע, אבל איפה זה מוביל אותנו בעצם לשאלה הבאה? רגע, אז קודם כל זה אומר שכל בן אדם שאומר שרע לו, בתוכו הוא חושב שיכול להיות אופציה שלא יהיה לו רע. זאת אומרת, שעד שאלת קודם, אמרת, אם בכלל יש אופציה כזאת, איך אני יכולה? עכשיו, אם לא מתאים לך משהו במציאות שלנו, זה אומר שבתוכך את חושבת שיכול להיות אחרת. כי אם לא היית חושבת שיכול להיות אחרת, אני לא היית יכולה לרצות את זה, אז לא הולך רע ממש פה. עכשיו, זה לא אומר שיכול להיות אחרת. אבל זה אומר שאת חושבת שיכול להיות אחרת. עכשיו, אז אנחנו נצמדים לזה, בן אדם חושב שיכול להיות אחרת, בוא נלך על הקונספט שיכול להיות אחרת. המציאות תמיד תהיה מלא. תראו, תסתכלו, תסתכלו, כי אם לא יכול להיות אחרת, אם בן אדם רע לו ממשהו, אם לא יכול להיות אחרת, אם המציאות לא יכולה להיות שונה, אם אתה תהיה משוכנע שהיא לא יכולה להיות שונה, אתה לא תוכל לחשוב על ההיפוך של המציאות, ואז לא יהיה לך רע ממנה. זאת אומרת, מבחינתי שתי אפשרויות טובות. אם נאמר שלא מחויב שתפחד מזה, אז בוא נראה לך איך לא מפחדים מזה. בן אדם מפחד למשהו. אם נאמר שלא מחויב שתפחד מזה, אז בוא נראה לך איך אתה לא מפחד מזה. עכשיו, כאילו זה או שאני אשכנע אותך, נגיד, או שאני אשכנע אותך שלא מחויב שתפחדי מזה, לא מחויב, או שאני משכנע את הבן אדם שלא מחויב שהוא יפחד מזה, ואז בעצם אני גם צריך להראות לו איך לא לפחד מזה, אבל או שאני אשכנע אותו שכן מחויב שהוא יפחד מזה, עד כדי כך שהוא לא יוכל לדמיין את עצמו לא מפחד מזה, ואז המילה הזאת לא יפריע לו שהוא מפחד מזה. כאילו בשני קצוות זה טוב. אם תבין שמחויב שיהיה לך רע, אז אתה לא תצליח לחשוב על הטוב, אז לא יהיה לך רע. ואם תחשוב שלא מחויב שיהיה לך רע, אז תצליח להשתחרר מזה, מצד השני. איך אתה עושה את זה? דומה, סתם אדם כאילו מפחד לנו, לא רוצה לנו. אז יש רק שתי אפשרויות. נכון. או שמחויב שהוא יפחד מזה, או שלא. נכון. עכשיו, תכף אנחנו נעשה את זה, את העניין, תכף. קודם כל בודקים על כל דבר אפשרי מחויב, למה זה מחויב, האם זה מחויב, למה זה מחויב. כל דבר במציאות, אם אנחנו רוצים להפוך אותו, כל דבר במציאות. כל דבר במציאות, ואחר כך נעשה בסדר, כל דבר במציאות. אם אתה חושב שהוא מחויב, ואתה רוצה להפוך אותו לאפשרי בככה, פשוט תשאל את עצמך למה הוא מחויב. מה זה תדלש, אין סיבה שהוא מחויב. כל דבר שאתה אומר, מחויב שככה, ולמה? וואלה, לא, לא מחויב. אז פה, סתם לא. למרות שאין דבר כזה מחויב, כי אם זה היה מחויב, רגע, אני רוצה להוסיף, לא שייך שבן אדם יגיד שמשהו מחויב, כי אם הוא מחויב, לא היית יכול לחשוב על ההיפוך שלו, ואז הוא היה חסם משמעות בעיניך. אין אפשרות שמשהו יהיה מחויב. כי אם הוא מחויב, אתה לא יכול לחשוב על משהו אחר, ואם אתה לא יכול לחשוב על משהו אחר, אז לא יכולת להבין מה הוא בכלל. לא, אם אתה מבין מה זה תפוח, זה אומר שלא חייב שיהיה תפוח. כי מה חייב שיהיה תפוח, לא היית יכול לחשוב לשולחן, אז לא היה לך משמעות לתפוח. הבנתי. אבל מה שכאן, אני לא תופס, כאילו, חדד אותי,